אני פשוט ראיתי שעשיתי כבר את המגה פיק, אז בואו איתי לפתוח המגה פיק, ויאללה, בואו נפתח את המגה פיק. אוקיי, 1 פתחנו, 1, 2, 3, אני רוצה שיעדי מריצה פה מתאים. והגעתי גם. בוא נראה. איי איי איי. יש לנו מלא, בוא נראה. הופ. הופ. לא. לא. אם לא נעלם המגה פיק. לא. נעלם שיטת מגה פיק. בבקשה שלו. בבקשה. יו, עכשיו הוא נעלם בדוק. מצב שלו. נעלם, נכון? לא נעלם, יש. בום, בום, בום. וואי, מה זה? אם יש פה מישהו שצופה בשם שם אלרועי, מקדיש את זה לו. איי איי איי. אוקיי. שיט. אגדי. בואו. וואו. בואו נפתח את האגדי. 3, 2, 1. בבקשה דמות. הייפרצ'ה. יואו. ממש טוב. צ'ק. צ'ק. אדיר. 150 קרדיט. נגמר. לא? צ'ק. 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 מדהים. וואי, לאט לאט זה נהיה טוב. שמעו צ'אט, יש לנו קצת מוזר יחסית. לעשות אולי סרטון איבנט היום? הבעיה לא יודע. אם אמרו להסכים עלי, יותר אני אעשה עכשיו אולי סרטון איבנט. באחד בלילה לאיבנט שיהיה, אם יהיה איבנט. בואו נפתח. זהו. תשמעו, לקנות עוד טבע, אני קניתי כבר טבע אחת, אבל לא יוצא לך את הסקין, זה סתם מבזבז לך. כמה זה עולה? מה, נעשה את המשחק? בואו נעשה. אני חייב לעלות במדורג צ'אט. בואו נעשה, אני אנסה ביום, ננסה להגיע ליהלום, ואז נגיע לזה. זה אחים שלי, לא, אחים שלי נראה לי בזה. אנחנו חייבים להגיע לפחות לזה. אבל זה גם מאוד קשה. קודם בואו נגיע בכלל לזה, ואז נדבר, או שקודם בכלל נגיע לזה, ואז נדבר. תשמעו, אם אני אעשה מדורג עכשיו אני אנצח, אבל אין לי כוח. בואו נעשה משחק פה. הנה, עם ריקון.
שנייה, רציתי להעלות איזשהו דמות לאלו. העלינו אותה כבר? כן, בואו נעלה קצת, נראה לי לאיזה 800. מה, לחשוף את עצמי כבר מתי שכבר? צ'אט בואו, בבקשה, אנחנו חייבים להגיע לפחות בואו נגיע ל10 מנויים או לייקים הכל, ואז אני אוכל כבר לעשות את זה. אני אחשוף את עצמי ב10 מנויים, ובאמת אנחנו כבר נעשה יותר דברים כיפים. אני גם אעשה בסרטון שאני יכול לראות שלי במגרש, ואנחנו חייבים יותר 50 מנויים ולעשות את כל הדברים האלו. בואו נתחיל ב10 מנויים, ככה נעשה 10 עד שנגיע ל50 מנויים. יאללה צ'אט, בואו ניתן בראש. ניצחנו? מה? כמו 739, תביאים אותו. בואו נפתח, וואי, בא לי אגדי או בא לי אוטרה. בואו נעשה כאן, עכשיו בואו נעשה פה. איי. מה לעשות על סטארט-אפ עכשיו עוד משחק? בואו נעשה עוד משחק. אם יש למישהו משהו ברובלוקס להציע לסייברוסט עם כמה מוטציות, אם למישהו יכול להציע לי דרגון, אני מאוד אשמח, תכתבו לי בצ'אט. אני מאוד אשמח אם מישהו יכול להציע דרגון לזה, כי אני פשוט רוצה ממש להגיע לדרגון. אם אתם יכולים לעזור לי, אז תגידו לי, או להביא לי פשוט דברים כמו נגיד אם מישהו יכול להביא לי לגרנדה, וואניקס, כל דברים כאלה, קשר קארט וכאלו, פשוט אני רוצה להתקדם. יש לי גם סייברוסטים וזה, אבל אני רוצה להגיע לדרגון, אז מישהו יכול לעזור לי. ואם אתם יכולים להביא לי דברים בחינם, אני מאוד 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 אשמח. תכתבו לי בצ'אט. אם למישהו יש משהו להציע, אני יכול לעשות את טרייד על סייברוסט, ויש לי עוד גרם טרמבו וזה. אם אני יכול, אני אעשה לכם תמונה ואני אשלח בזה צ'אט ונעשה טרייד על זה. אם מישהו רוצה שיכתוב לי, אני נעשה טרייד על סייברוסט או על מה שתרצו, או יש גרמו טרמבו, כל מיני דברים ממש נדירים. אם מישהו רוצה טרייד, הוא יכול לכתוב לי בפרטי בקישור, נראה לי, עכשיו לא קוראים לזה, וצ'אט. אני מאוד גאה בכם שאתם משכנו ככה כבר על 5 מנויים נראה לי. מאוד אוהב אתכם. יאללה, ביי.